לחיות טוב, שבתם אלינו. שלום ליובל אברמוביץ', בוקר טוב. התגעגעתי אליך, לא נפגשנו המון זמן. אז למה לא באת? כי אני מסתובב בעולם להביא לך סיפורים וטרנדים. הבאת את הטרנדים הכי חמים. הכי חמים, הכי לוהטים. האמת שחלקם כאן אצלנו וחלקם עולמיים. יותר לוהטים ממך? לא יודע. יותר לא פחות. פחות לוהטים ממך, זה בטוח, אוקיי? כאילו, אתה יותר לוהט. הכי לוהט. הכי לוהט. תקשיב, הטרנד הירוק והבריא של האופניים כבר מזמן, אני גם אגיד שלום לשרון, אני גם מדבר לשרון. שרון נידה. לא יכול להתעלם משרון. שרון אילון. כן, בקיצור, הטרנד הירוק והבריא סיבכת אותי. של האופניים, אתם יודעים כבר, אנשים עברו לאופניים ולקורקינטים וכולי. והטרנד הלוהט הקודם היה אופניים שהם מתקפלים. ובתור קורבן לגניבה ממש לא מזמן, אז ליבי כאב מאוד. ובכלל, הקטע הזה של גניבות אופניים זה הפכה להיות מכת מדינה, ובעיקר מכת תל אביב, כי בתל אביב נורא אנשים עברו לעניין של אופניים. ועכשיו הגיעה ישועה, אופניים שהם גם מתקפלים, הם גם חשמליים, וגם יש להם אפשרות לנעילה כמו שיש ברכב, כן? מה זאת אומרת? שהסטארט? כן, אז אני אקום ואדגים, ברשותך. יאללה, תדגים. שימו לב, אלו עם האופניים, 8 קילו בלבד, כן? שזה אני אומר, ידעת שאתה מצטלם בטלוויזיה, אז למה באת לא לבוש? מה זה לא באתי לבוש? זה טרנדי, ככה מתלבשים היום. לובשים, רק שאלה לובשים, נו, גם עכשיו נפינת אופנה. רצית להראות לכולם שאתה רזה? טוב, נו, בואו נמשיך בענייננו. עכשיו, שימו לב, יש כאן, אתם רואים את המתג הזה, שאני, מה שאני עושה, אני... הופה! עכשיו הייתי נוסע כאן באולפן, אבל אני אכנס ישר בתוך מצלמה, אז אני אוותר על זה. יש כאן כמה מהירויות, זה מגיע לעד 15 קמ"ש. לא. מה? לא? לא, בסדר, לא. מה, בשבילך זה יפה מאוד, 15 קמ"ש. אתה באופניים כמה נוסע? לא, בסדר, אני מנסה לחשוב על הבן שלי נוסע עם זה לבית ספר. עכשיו... במקום שאני אקום כל בוקר ב6:50. זה לא רע בכלל, זה מגיע לכאמור אזור ה-15 קמ"ש, פחות או יותר בממוצע. תלוי במשקל האדם שיושב על זה. כמה זמן צריך להטעין את זה בחשמל? עד 3 שעות, וזה מספיק למשהו כמו 28 קילומטרים של נסיעה. זאת אומרת, אפשר בהחלט להגיע לא רק לבית ספר, אלא אפשר גם להגיע אם אתה גר בתל אביב, ליפו, לרמת גן. ואז בכיתה אפשר להמשיך כן, הבטריות מסתתרות כאן מתחת לרמה, זה בטריות נטענות, מאוד ידידותי לסביבה. מה הפטנט פה נגד גניבה? איך סוגרים אותו? אז יש כאן את השבב הזה, אתה רואה שאני הוצאתי אותו. אם אתה מוציא את זה? בדיוק, וזהו. עכשיו, גם אם יגנבו את זה, וזה אפשרי כמובן שיגנבו, צריכים לנעול כמובן, אין לגנבים מה לעשות עם זה, זה יהיה רק מתכת. אם גנבו את זה, זה סטנד לחולצה. לגמרי. כמה זה עולה? כמה זה עולה? זה עולה כמעט 3,000 שקלים, ברשת טויז אר אס. זה נשמע, בשנייה שאתה אומר, וואי, זה הרבה. אבל אם חושבים על זה, שבאמת זה חלופה לרכב, למוניות, גם קורקינט ממונע עולה הרבה יותר. נכון, הקורקינט עם הממוצע 6,000 שקלים. נכון, אבל הוא מגיע עד 35 קילומטר. נכון, מצד שני, אבל הוא מאוד מאוד כבד, ואם אין לך מעלית בבית, זה ממש תיק, וזה סיפור. זה קל, זה 8 קילומטר, שוב פעם אני אקום. לא, זה באמת קל. חסן אפשר. ככה אני שומר על גזרה. בקיצור, אתה מרים את זה כל בוקר? ברשת טויז אר אס ניתן למצוא את זה, מומלץ בחום.